נתניהו לא שייך לא לשמאל ולא לימין, אין לו שום אידיאולוגיה, הוא המיסטר זיגזג אולטימטיבי, אבל בטח ובטח אין לו שום קשר למחנה הלאומי. תנועת ישראל ביתנו היא תנועת מהפך החברתי אשר מאמינה שעלייה היא ערובה ומנוף הגדול לצמיחה. כל יום מזכירים לי שאני ולדימיר, שאני בריון, שאני שייך למאפיה רוסית, שאני סוכן קג'בי, שאני רספוטין, שאני ז'רינובסקי, שאני התחלתי פה כסבל והייתי שומר ברים, לא מתבייש בשום דבר. מאז 96 עד 2006 עובדתית לא היה יום אחד שלא הייתה איזושהי חקירה פתוחה כנגדי, או הייתי יד מודיעין, אז לכן אני כבר מתייחס לזה כמו תחזית מזג אוויר. אבל אחרי 10 שנים אתה כבר חי עם זה, אני אומר לך, כמו עם צחצוח שיניים. אנחנו לא נסכים לא להדרת אנשים, לא לאוטובוסים כשרים, ולא לחשמל כשר, ולא לאוויר כשר. מי ידע להתמודד עם יומי חיזבאללה, ציפי או ביבי? ומי ידע להתמודד עם האיום האיראני, שלי או ביבי? ולכן ב-22 לינואר, מחל, הרבה מחל, ו-45 מנדטים לפחות. אין שום סיבה שכל אותם מסיתים, כל אותם נציגי ארגוני טרור בכנסת ישראל, שהם לא יעברו לרשות הפלסטינית ושיהיו אזרחי פלסטין עתידי. הבעיה היא לא שר האוצר. הבעיה פה ראש הממשלה שלא יודע לקבל החלטות, ראש הממשלה שלא יודע לעשות שום דבר, הוא יודע רק דבר אחד, לקשקש ולדבר. תתפטר, אתה לא מסוגל להוביל מהלך, תתפטר. אני חושב שכל ההתנהלות הזאת של הליכוד, זאת הסיבה למה אנחנו לא מצטרפים לממשלה. נאמרו דברים מצד שנינו שלא היו צריכים להאמר. אני גם מודה ומתוודה שבינתיים עברתי ניתוח להערכת פתיל הקצר שיש לי. אתה היית מאוד נחרץ ובולט ובועט בהקשר של עניה ובכלל כל שליטי חמאס, שלדען הקצבת להם 48 שעות מאז שתגיע להיות שר ביטחון, וקצת עברו יותר מ-48 שעות. בסופו של דבר מדובר בחייל מצטיין, ומדובר במחבל שבא לרצוח חיילי צהר. אין שום דרך להסדרה עם חמאס, ובלי לתת מכה הכי קשה שאנחנו יודעים, אנחנו לא נחזיר לא שקט ולא רגיעה בדרום. אכן, אני כאן על מנת להודיע להתפטרתי מתפקיד שר הביטחון של מדינת ישראל. השאלה נשאלת למה דווקא עכשיו. ומבחינתי, מה שקרה אתמול, הפסקת אש אתמול, בשילוב עם כל התהליך ההסדרה מול חמאס, זה כניעה לטרור. זה לא סוד שהיו כבר בחודשים האחרונים חילוקי דעות בין ראש הממשלה לביני. כרגע זה לא מדובר על ממשלת ימין, מדובר בממשלת הלכה נטו. חוק הגיוס הפך לסמל, ואנחנו בטח לא נוותר על הסמלים שלנו.